אנחנו תראו, אתם תראו את זה, קיבלנו... בעניין הנשיאות, החלפת המשמר ב-12 בצהריים, יום שבת. מדהים, לא? מערבבים את האיצ'ו, כמובן בתוך הבוט בשביל לחזק אותו, והדבר השלישי שזה החשוב מכולם, את הגגות. את הגגות עושים מאיצ'ו. זה דבר אחד שאנחנו נראה בכל האזור כולו מעכשיו עד סוף הטיול. איצ'ו, פחה ברבה או עסק פרק. לחם של מתכת בין אבן לאבן. בשביל למנוע תזוזה. עכשיו, למה אתה צריך למנוע תזוזה? אם אין לך מושלמות. זה מבט מלמעלה על קוסקו. ומיד לאחר מכן כמובן הכירו את כל השאר. אוקיי, עוד שנייה אתם תראו את ההבדל. אנחנו מגיעים לאט לאט לאבנים המוכרות. קתדרלה בפלאזו דה ארמה. העמק הקדוש ונהר רובמבה. חיסלתי את החנות. כל אחד הגיע עם השנים, הוא מכנה את זה המושלמות שלו. אין... אנחנו לא עושים את זה מקטע מספר 1 עד על המקום, אותו יום. עד שהגענו לנקודת התצפית הזאת וירידה לאזור המקודש מתמשך. זה נראה לכם שזה הולך יהיה מאוד מאוד איטי, אבל תביאו לכם שהם עובדים שם בצורה מטורפת. אוטובוס מספר 33, בום, עולה למעלה 34, 35, הלוך חזור. אוטובוסים קטנטנים שעולים לראשו של ההר. 22 דקות נסיעה לראשו של ההר. אם יש לכם הזדמנות לשבת בצד ימין של האוטובוס, בסדר, אם לא, בצד שמאל גם כן בסדר. בסיכומו של דבר אנחנו למעלה. אוקיי? מגיעים למעלה, משתמשים בשירותים בפעם השלישית והאחרונה, כן, לשלוש שעות הקרובות. כן, אל תדאג, אם אתה ממש מה שתצטרך, אם אתה גבר, אני אשלח אותך מאחורי איזשהו סיבוב. אם את אישה, אנחנו נטפל בבעיה בצורה נקודתית. מה? כן, אבל אז מגיע הפקח ומציץ לך בישבן, אה? אולי נותן לך חתיכת נייר טואלט, תסביר. אנחנו נסתדר, אנחנו תמיד נסתדרים, בסדר? לא לדאוג. כשאנחנו מגיעים לפתח של המאצ'ו פיצ'ו, כל אחד יחזיק דרכון, כל אחד יחזיק דרכון, כל אחד יחזיק את כרטיס הכניסה, כן, לאתר,
שאני עוד אתן לכם אותו, זה עוד איזשהו כרטיס ששווה הרבה מאוד כסף ואנחנו מסיימים. ברור לכם פחות או יותר היום? אחרי 3.5 שעות אנחנו מוצאים את עצמנו, 3.5, מוצאים את עצמנו בסוף האתר, עולים חזרה לאוטובוס, יורדים למטה, מקבלים זמן חופשי לקניות וארוחת צהריים, וקובעים חזרה נקודת מפגש ברכבת וחוזרים חזרה ברכבת למאצ'ו פיצ'ו. עם סלילות, תוואי רכבת, אפשר לסדות תוכנית. נכנסים למאצ'ו פיצ'ו בכניסה. נמצאים בפלאזה, שנקראת הפלאזה המקודשת, פלאזה סגרדו, ואנחנו בעצם מגלים פה איזשהו קומפלקס של מפגשים. בערב במלון, טקס ששמן. בוקר הטמבו, ארוחת צהריים לפני תחילת הפיסטה לפצ'מאמה. הדיאבלו, ריקוד השטן, הם לא ייכנסו לכנסייה. Santo templo, con forzati voy a cascar.
ענף מטורף לגמרי, אנחנו 3 מטר מהדבר הזה שמעיף עלינו אש. בחזרה לקוסקו, סיור במוזיאון. בכפר קרנצ'י. צ'ולפות וסילוסטן. מספר דברים, האחד זה מזג האוויר, 2 היא קלות מקורות המזון, ובהתאם להיקרות מקורות המזון, כי הם חיים מן האגם, אתה יכול גם להזיז את ה... יש אפילו כנסייה על אחד האיים. אנחנו נבקר, אנחנו נראה, אנחנו נתרשם. נתנו על האי, איך קוראים לו? שכחתי. תקילה. אני לא זוכר דברים. מה זה את זה? תקילה. בבקשה.
חישבתם לבוא שנקרא בוא מעט תורה. מה יריב? מה? זה אי ממש גדול. כן. כל פעם גבינו נורא. יריב בונה אי צף, מזעיר אנפין. אני ידוע בעולם כולו, לא להפריע להתרכז. קסם הזה. עכשיו, אנחנו נשים פה את לוסיה. מאמה לוסיה. נשים פה את פאפה סבינו. אוי, סבינו. תעמוד, שב. סבינו, תשען עליה. דורה וביתה. תן פה, היא אלופת המשולים. יריב היא אומרת. אני פה, רגע לא נסתיר. אני פה עם דורה. ואיך היא אומרת? נואסטרו טקסי. הטקסי שלנו שיחכה לנו פה, לקחת אותנו מאי לאי. והמרסדס של הנשואים. עם הפומה, אתם רואים? זה מאוד מאפיין. גם הם מאמינים בפומה. היא אומרת יריב ודורה פה. ואת הסירה הזאת אנחנו נחליף בטקסי, כי ביום שחתונה אתה לא לוקח טקסי. נחנה את הטקסי פה מאחורה. מעלה אתם רואים? זה אומר שהוא גם קצת חרמן? כן. ומה שהוא עושה, הוא הולך אחריהם, וגם מדי פעם, אחרי שהם עושות פיפי, הוא גם מריח עליהם את הפיפי. הוא רק גם מריח את הפיפי וגם מוציא את הלשון החוצה. למה הוא מוציא את הלשון החוצה ומריח את הפיפי? ככה הוא בודק את המוכנות ההורמונלית שלהם אם היא מוכנה, כן, מוכנים לרבייה. כנראה מחורמן, וכרגע הוא מחרבן. תורת הזנב למעלה, הוא חרבן. יכול להיות שזה גם מחורמן וגם מחורבן. אמרתי לכם, יש הזכר האלפא, זה איזשהו מסוים, זה שהיה מאחורה. יכולנו. לא, אני אומר את זה מכל הלב. אבל היפה, עדר מקובץ כולו יחדיו. – 4,910 מטר. הגענו אחר הצהריים למעיינות החמים בצ'יבה. צ'יוואי, נקודת מצפה של קונדורים. מעל קניון הכי עמוק בעולם. יש לנו רק 50 קונדורים שנשארו בכל האזור הזה. Pets. Guinea pig is a wild rabbit that became domesticated. Their meat, one of the most healthy ones, 0% cholesterol. We eat a lot of guinea pig in here. Good? Okay. זה כמובן כבר מתחיל לכיוון הרוקוקו, זאת אומרת, התשפיץ כלפי מעלה,
צרות, קודם כל. לשמוט לך לידיים. את המכה, את המכה. מסעדת דגים צ'יצ'ה בהרי חיפה. הוא עושה סרט, צ'יצ'ורון הזה. מה? פנקוקה. אנחנו בתצפית על קיטו. מכונת פנסיו, פן זה לחם קטן. Esa es la chiva de mi pueblo. וואלה, אנחנו בשמורת קויאבנו, שתים בנהר לכיוון הלודג'. איזה שרף, איזה נפיל האדיר הזה, כמה עד שאנחנו מגיעים לכתלים כאלה אצלנו בגינה. הסיבה שלנו יוסף. הוא גילה מה זה. אנחנו לא חייבים כובע. מה אלה? זה גם את זה יש בארץ. בעציצים. המקום הזה, זה מה שמכונה, או באנגלית, לא שוגרקיין, אלא סאור. אנחנו פה באזור גם. אז הג'ינג'ר היום הוא משפחה לפני עצמו, אבל הוא מזכיר במבנה שלו את משפחת הבוסיים, כמו הבננות, אליקוניות, ציפור גן עדן וכו'. כמו הסינצ'ה וראסיה שראיתם. סינצ'ה וראסיה. באמת חושבת איך עשו הרבה... אוזן הפיל, הוא לא... תזכרו אותו, זה קרופיה. למה לבנה? כשאנחנו מטיילים ביער גשם. לאחר גשם שוטף, שכולם לבשו פונצ'ו, הגשם הפסיק. והעץ מפתח לעצמו את הקוצים האלה, כשהוא צעיר, צפרדעים, צבים ודגים אוכלים אותו, לכן הוא מפתח את הקוצים האלה. לא, זה רק מאותה משפחה. סוג של אוטיסטים. ופה יש יחסי גומלין. הם בפנים רק חיים אחד עד השני. בדיוק, יש יחסי גומלין. אותי, בחברה אין מי שלא מכיר לפחות בשקט. אתה ראשונה, אני ראשונה. הוא רוצה לאכול, אבל הוא לא מקבל. אתה רואה?
כן, הן מתנדנדות על הרבה סך הכל. מוציאים את היוקה. מוציאה עוד אחד. שוקפה גזר. הבנים לא אוהבים לקלף בכלל. מה קרה לכם? אוהבים לקלף. הבסיס של כל המחיה שלהם, הלחם שלהם, הבסיס זה היוקה. אבל יש את העמוד, זה בחוכמה, זה לא סתם. זה נופל מול העמוד. אנחנו מכירים תרבות של מאיה לדוגמה, שהטירה זה עמוד הסדרה. עוזבים את יער הגשם דרך אגריות הקיטו ומשם למוזיאון קו המשווה. The water doesn't speak, just go to spring. ישר, אין בלי ספירלה. זה הצפון. נהר מינדר. מים, אבל רק מי בריכה, זה לא מים. יאללה. רותי, תגידי לו. רותי. להצטופף. גילוש, קורמורנים. קדימה קורמורנים. Run over. Have you seen the movie Fast and Furious? This is the slow motion movie. Male
We can see the tail. Look at the tail. Long tail means male. Short one means female. אחד שוכב. כן. כן, תתרחץ לך להנאתך. כן, ידיים למעלה. איזה כיף. That is a female. So she's interested in that male. Let's see what they do. He's very proud. It cannot blow out. Not a baby and mommy. Where? Yes, madam. This is a baby and mommy. That is a big baby. No, but it's Some no, glow? it's no. So
וואלה. Vámonos. וואלה, vámonos.